שלום, לפני למעלה מ-30 שנה, זכיתי להקים את מפעל תפילין בטל. יחד עם גדולי ישראל שביקרו במפעלנו, זכינו להקים את תו התקן ההלכתי לעשיית הבתים ולכתיבת הפרשיות. מפעלנו מתמחה בייצור תפילין מודרות מאור בהמה גסה. תהליך ייצור התפילין שלנו לוקח כשנה. אם אתה מחפש תפילין מהודרות שיוצרו על פי תו תקן הלכתי במפעל עתיר ידע וניסיון ובהמלצת גדולי ישראל, אם אתה מחפש תפילין שיש בהם הקפדה על איכות שילוו אותך כל החיים, חייג אלינו או אשאר כאן את פרטיך. בנוסף, אני מזמין אותך לסיור חווייתי במפעל, להכיר את עולם ייצור התפילין ולהשתתף בהכנסת הפרשיות. אני מברך אותך שאורות התפילין שבבחינת אורות מקיפים השומרים וחופפים על האדם ישמרו עליך ועל כל משפחתך.